שלום, קוראים לי ניסים אסייג, הגעתי לאורן זריף עם קרע בשריר האחורי בירך. עשיתי צילום אולטרסאונד והיה קרע. הגעתי לאורן לטיפול אחד ולמחרת הכל עבר. תודה אורן. מה אתה עושה בחיים? שחק כדורגל. איזה קבוצה? כרגע הפועל אשקלון. אוקיי, מתי אתה חוזר למשחק הבא? יום שישי, כבר עוד יומיים. עוד יומיים. זאת אומרת, בגדול היה את הקרע, היה כאבים, והיום? והיום הכל עבר, ברוך השם, בזכותך הכל עבר, לא יודע איך להודות לך. אם אני צריך לומר בשני מילים על אורן זריף, מה היית אומר? קוסם. וואלה. מילה אחת. אז אני מבקש ממך גם את האישור לשים אותך איתי בפרסום שלי, אוקיי? אין בעיה. תודה רבה לך. תודה לך.